עושה לך? הסיפור מסתבך, חפצים עפים. אני ממיין, ועל הפח, ועל התיקונים. ואת אומרת שאני מסוך. איך קוראים לה? רעות? נחיית רעות, מה? באת וכבר הלכת? איך שבאת לי הלכת לי למקום. סליחה. חפצים עפים, אני ממיין על הפח ועל התיקונים. איפה את גרה רעות? כרמיאל? אנחנו באים אחרי זה לכרמיאל? שותים קצת קפה? עושים אצלך ג'ם סשן עד הבוקר ככה, שירים לתוך המוח. את אומרת שאני מסוכסך עם עצמי, הוא מנסה להרוס או משהו טוב, כי אני חושב שזה יצירתי. אני מכור, אני גמור, אבל יש את המיקרופון והדפוק הזה ישיר איך שהוא רוצה. הדפוק הזה יעשה לך מה שאני אעשה לך.